בסדר? רגע, אריה, עצור. בוא! זרוק שחר. צא! צא! לא, גרמן, למה ככה? אמרת צא! אנחנו רצים למכשיר? זהו, שחר? איזה חמור, לא לחץ את ההקלטה. באמת? רגע, רגע, עוד פעם, עוד פעם. פעם אחרונה. תגע אחרון, תגע אחרון. אמיר, שאני אומר לך, אמיר, תוציא. שחר, בגילי, התעייבתי. שאני אומר לך, אמיר, תוציא. בוא, לוחץ על זה. עכשיו זה מ... זה אמיר.